שלום לכולם, ברוכים הבאים לחלק ב' של הרצאות השבוע השביעי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בחלק הראשון של השבוע השביעי דיברנו על דיקודרים ואינקודרים. הפעם אנחנו נדבר על סוג רכיבים חדש לחלוטין. הוא גם מודול, כן? זה רכיב שמורכב משערים לוגיים. הסוג רכיבים שנדבר עליו היום הם latches. כתבתי פה גם end flip-flops, כי latches זה הליבה של הפליפ-פלופ, אבל ממש על הפליפ-פלופס נדבר יותר בפעם הבאה. עכשיו בעברית latches זה נועלנים, נועלן מהמילה מנעול, ופליפ-פלופ זה דלגלג מהמילה לדלג. זה השמות בעברית. אנחנו בדרך כלל נשאלנו שמות באנגלית. לפני שנמשיך, הערה קטנה. אחרי שהקלטתי את הוידאו, שמתי לב שהרבה פעמים במקום latch אני אומר פליפ-פלופ, ובמקום Q המוצא, אני אומר Q הכניסה. הסיבה היא ש-Q הרבה פעמים הוא גם הכניסה, נראה את זה עוד רגע, והשבוע הבא נראה ש-Latch ופליפ-פלופ זה כמעט אותו דבר. אז אני מתנצל מראש אם מישהו מתבלבל, תדעו שזה, הכוונה היא תמיד לאותו דבר, בסדר? אז יאללה נמשיך. אז מה זה Latch? בואו נתחיל עם משהו מאוד בסיסי. אני לוקח שני מהפכים ואני מחבר אותם אחד אל השני בלולאה כזאת. עכשיו אני מזכיר לכם שהמוסכמה שלנו כשאנחנו משתמשים בסימולציות של iCircuit, ירוק זה 1 לוגי ואפור זה 0 לוגי. אז מה קורה כאן? יש לי שני מהפכים שמחוברים אחד לשני. המהפך הראשון כרגע נמצא במצב שהוא מקבל 1, אז הוא מוציא 0. אותו 0 נכנס למהפך השני, אז המהפך השני בשרשרת מקבל 0, אז הוא מוציא 1, זה מחובר לכניסה של המהפך הראשון והכל בסדר, הדבר הזה נשאר קבוע, הלולאה הזאת לא משתנה. לעומת זאת, אפשר לייצר לולאה שנראית אחרת. אני יכול לייצר לולאה שבה המהפך הראשון מקבל 0. אם הוא מקבל 0 אז הוא מוציא 1. האחד הזה ייכנס למהפך השני, והמהפך השני עכשיו מקבל 1, אז הוא מוציא 0. וה-0 הזה נכנס למהפך הראשון, וגם לולאה הזאת היא בסדר. אז יש לי כאן שתי לולאות, שמבחינת מבנה הן זהות לחלוטין, כן? הן גם במצב יציב, זה לא ישתנה, המעגל, אם אני לא עושה לו שום דבר, אז הוא יישאר קבוע, אבל השאלה באיזה מצב הוא נמצא, במצב העליון הזה, שכאן המוצא של המהפך השני הוא 1, והמוצא של המהפך הראשון הוא 0, או במצב השני, שבו המוצא של המהפך הראשון הוא 1, והמוצא של המהפך השני הוא 0. בסדר? שימו לב, זה אותו מעגל. פשוט הוא יכול להיות או במצב הזה, או במצב הזה. עכשיו, לפעמים נהוג לצייר את המעגלים האלה בצורה סימטרית יותר, כן? אז שמים את שני מהפכים אחד מעל השני, ועושים כמו משולשים כאלה או ריבועים כאלה. זה אותו דבר בדיוק, כן? יש לי מהפך אחד, שמחובר, המוצא של מהפך אחד מחובר לכניסה של מהפך 2, המוצא של מהפך 2 מחובר לכניסה של מהפך 1. בסדר? הדבר הזה הוא הלאץ' הכי בסיסי. והרעיון בלאץ', אנחנו פעם ראשונה רואים את זה, זה מעגל שיכול לשמור משהו. יש כאן אפקט של זיכרון. אם יש לי מעגל כזה, ואני מסכם עם מישהו, בן אדם אחר, תקשיב, יש לי מעגל כזה, אני אשלח לך אותו במעטפה בדואר, ותדע שבמוצא שלו יהיה או 0 או 1. כן? במקרה נגדיר את זה מוצא המעגל, נחבר את זה למוצא. המוצא הזה הוא 1, המוצא הזה גם יכול להיות 0. אני מחליט, אני מכין את המעגל, אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה, אם זה יהיה 1 או 0, אבל עוד רגע נדע. אני מחליט, אני מכין את המעגל כמו שאני רוצה, שכאן יהיה 1 או 0, אני שם במעטפה ושולח לך. כשזה מגיע לאותו בן אדם יכול לדעת, וואלה, הוא שלח לי 1 או שלח לי 0. אני שמרתי במעטפה את 1 או 0. עכשיו זה לא חייב להיות בשליחה, כן? אני יכול במעגל מסוים או במחשב, אני צריך לשמור אינפורמציה תוך כדי הפעולה של המחשב. זה רכיב הזיכרון הבסיסי שלנו, הלאץ'. אז פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בו. הלאץ' יכול לשמור ערך לוגי מסוים. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את השאלה, איך
לכתוב את הערך לתוך ה-latch הזה, כן? איך אני מחליט אם זה יהיה כאן 1 ואז 0, או שנהיה במצב ההפוך, שכאן יש 0 וכאן יש 1. בסדר? עכשיו רק עוד מילה אחת שאני רוצה להגיד, כן, על פליפ-פלופ. אמרתי, נדבר על זה בהרצאה הבאה. letch ופליפ-פלופ הם בגדול כמעט אותו דבר, רק ש-letch הוא מעגל שלא מחובר לאות שעון. אנחנו גם נדבר על מה זה אות שעון בהרצאה הבאה, אבל אות שעון רק עכשיו משפט. כשהמחשב שלנו עובד נגיד 3 GHz או 5 GHz, אנחנו מדברים על המהירות התדר של אות השעון ששולט על המעגל. במעגלים גדולים צריכים איזשהו שוטר, שזה אות השעון שישלוט על המעגל. אז פליפ-פלופ זה letch שנשלט על ידי אות שעון, ואז אני יכול לעדכן או לקרוא ממנו, כאילו לכתוב או לקרוא ממנו, בהתאם לאות שעון. נדבר על כל הנושא הזה בפעם הבאה. אנחנו עכשיו נשארים עם ה-letch. אני רק אומר את זה כי לפעמים בהרבה ספרים מקצועיים המושג letch ופליפ-פלופ מתחלפים אחד עם השני, כי מבחינת הליבה זה אותו רכיב, זה נראה אותו דבר, אז שתדעו את זה, בסדר? אבל אצלנו letch זה הרכיב הבסיסי בלי אות שעון, וכשנשתמש באות שעון הרכיב יהיה טיפה אחרת, אבל נקרא לו פליפ-פלופ. אוקיי, אני חוזר לשאלה, איך אנחנו כותבים למעגל הזה? איך אני הופך את המעגל הזה ממצב א' למצב ב'? אז הרעיון הכי בסיסי הוא ה-SR-Latch. ה-SR-Latch זה הבסיסי ביותר, SR מ-Set Reset, הוא הרכיב הוותיק ביותר במשפחת ה-Latchים. הרעיון הוא שבמקום מהפכים, אני שם כאן שער אחר שיוצר איזשהו היפוך, שזה או NOR או NAND. אבל שער שיש לו עוד כניסה. וכך אני יכול לשלוט על המעגל. כן? אפשר לממש את זה על ידי נורים, אפשר לממש את זה על ידי ננדים. כן? המימוש הוא די דומה. בדרך כלל משתמשים בנורים, ואנחנו נעבוד עם הגרסה של הנורים. אבל המימוש זה כמעט אותו דבר. שימו לב שפה ה-Q גג וה-Q מתחלפים, אבל חוץ מזה, זה, מבחינת העבודה זה מאוד דומה. הרעיון הוא, עוד רגע נראה טבלת האמת, אבל שימו לב מה קורה עם גם R וגם S, הסט והריסט שלי, שניהם אפסים, אז השער נור הזה הופך להיות כמו מהפך. נכון? אם יש לי נור שרגל אחת שלו היא 0, אז המוצא יהיה הנוט של הרגל השנייה. כן? אם כאן יש לי 0, בסדר? קבוע. ולכאן אני מכניס 1, אז המוצא יהיה 0, שזה בדיוק הפוך מכאן, מהאחד הזה. אבל אם כאן יש לי 0, אז המוצא יהיה 1. נכון? הוא בדיוק הפוך מזה. לכן אנחנו אומרים שנור רגיש לאחד, כן? מספיק שכניסה אחת שלו היא 1, והמוצא כבר יתחלף ותמיד יהיה 0. NAND אגב רגיש ל-0, נכון? מספיק שכניסה אחת ב-NAND היא 0, המוצא יהיה תמיד 1. ב-NAND אגב, אנחנו שוב לא כל כך נעבוד עם NAND, אנחנו נעדיף את המימוש של הנורים, אבל ב-NAND הסט והריסט צריכים להיות 1 בשביל שהמעגל ישמור על מה שהוא עושה. בואו ניכנס לעומק ונראה איך זה עובד. אז ככה, לכל letch שננתח היום, או בכלל לכל letch, יש שתי טבלאות שמעניינות אותנו. יש את הטבלה האופיינית, שהיא כמו טבלת האמת, שאנחנו מכירים, ויש את טבלת הערעור. טבלת הערעור זה טבלת אמת הפוכה, אנחנו עוד מעט נראה איך מכינים אותה, ואנחנו משתמשים בטבלת הערעור בשביל לתכנן מעגלים, שנעשה את זה בהמשך. בסדר? אז עוד פעם. טבלה אופיינית זה הטבלת אמת כמו שאנחנו מכירים, הרגילה. טבלת הערעור היא טבלת אמת שאנחנו הופכים אותה, נעשה את זה היום כמה פעמים, ואנחנו נשתמש בה בהמשך כשנרצה לקחת את הרכיבים האלה ולהשתמש בהם בשביל ליצור מעגלים חדשים. אוקיי. אז בואו נתחיל לראות את הטבלה האופיינית של ה-SR-Latch. הטבלה האופיינית של ה-SR-Latch, אני מגדיר את כל האופציות של הכניסה. יש לי כאן שתי כניסות, set ו-reset, אבל יש גם משמעות למצב שלי, ל-Q ול-Q גג. אנחנו עוד רגע נראה שזה באמת Q ו-Q גג. הערך שיש כאן הוא יהיה ההופכי של הערך שיש כאן. מוסכמה, בואו נסכם על משהו. כשאני כותב Q בזמן T, אני מתכוון לערך של Q עכשיו, הנוכחי.
בסדר? וכשאני כותב Q T ועוד 1, זה הערך של Q אחרי שאני מבצע איזושהי פעולה ומשנה את הערכים ב-Latch שלי. נכון? אני מזכיר, אנחנו אמרנו ש-Latch יכול להיות באחד משני מצבים, ועכשיו אנחנו נראה איך אני יכול לכתוב ל-Latch, שלכתוב ל-Latch משמעות היא לשנות או להעביר אותו ממצב אחד למצב השני. אז Q זה המצב הנוכחי, Q של T, סליחה, זה המצב הנוכחי, ו-Q של T פלוס 1 זה יהיה המצב אחרי שאני מסיים את הכתיבה שלי והמצב מתחלף בתוך השאר. עכשיו, עוד נקודה מעניינת, כרגע כמה זמן לוקח לשנות מצב כזה, עכשיו זה תלוי בדיליי, בהשעיה של השערים. בפעם הבאה אנחנו נדבר על אות שעון, נעבור מ-Latch ל-Flip-Flop, שאני אומר עוד פעם, Flip-Flop מתנהג כמו Latch, אבל הוא נשלט על ידי אות שעון או דופק שעון חיצוני, אות שמתחלף בין 0 ל-1 בצורה קבועה וידועה מראש, ואז נהיה תלויים באות שעון בשביל הכתיבה והקריאה. היום אנחנו נכתוב לרכיבים האלה בלי שעון, והזמן שיקח למצב להשתנות תלוי בהשעיות של השערים. בסדר? עכשיו, אני אוסיף משהו, בדרך כלל לא מציגים את הטבלת אמת גם עם Q T ועוד 1 גג, אבל אני אוסיף את זה עכשיו, בשביל שיהיה לנו נוח להסביר כמה דברים. אז בואו ננתח את הטבלה הזאת. יש לי את set, את reset, את הכניסות שלי, QT שזה המצב עכשיו. בואו נראה מה יהיה QT ועוד 1. איך מתחילים לנתח דבר כזה? כי יש פה לולאות, נכון? זה המעגלים הראשונים שאנחנו רואים שהמוצא מחובר לכניסות, או לשערים יחד עם הכניסות. אז אני מתחיל, זוכרים שדיברנו על הרגישות של שערים, אני מתחיל עם רגישות של שערים. אני יודע ששער נור רגיש לאחד. כן, אני חוזר מה זה אומר. זה אומר שמספיק שאחת מהרגליים, מהכניסות שלו, של שער נור, היא אחד לוגי, המוצא תמיד יהיה 0. נכון? כי יהיה 1 ועוד לא משנה מה יש פה, 1 ועוד לא משנה מה זה יהיה 1, נוט של כל הדבר הזה יהיה 0. אז אני מתחיל עם מה שאני יודע, שזה המקרים שבהם יש לי 1 בשערים האלה, או באחד מהם. אז נתחיל עם ה-reset, כן? נניח שיש לי ב-reset 1 וב-set 0. אז בואו נראה מה יקרה עכשיו. ב-set יש לי 0, בסדר? וב-reset יש לי 1. אנחנו יודעים ששער נור רגיש ל-1, אז נתחיל ממה שאני בוודאות יודע. אם כאן יש לי 1 ב-reset, אז Q יהיה בוודאות 0. יופי, אני כותב QT ועוד 1 שהוא 0. אחרי שהכל משתנה, אם כאן יש לי 1, כאן יהיה לי 0. אחלה, כתבתי 0 כאן, ו-QT ועוד 1. עכשיו בוא נמשיך, אני יודע שכאן בוודאות יש לי 0, זה אומר שגם כאן בכניסה הזאת תהיה לי בוודאות 0, אנחנו יודעים שסט הוא 0 גם, כי זה נתון, כן? שתי שורות האלה. אז יש לי 0 ו-0 בכניסה לשער נור, המוצא יהיה 1. אז בוודאות Q גג T ועוד 1 יהיה 1. בסדר? עכשיו Q גג T ועוד 1 יהיה 1, זה בסדר, נכנס לפה, יש לי 1, 1, זה לא משנה את התוצאה. מספיק שרגל אחת יהיה 1, זה יהיה 0, גם אם הרגל השנייה יהיה 1, זה לא משנה. זה 0. הכל בסדר. אוקיי. נמשיך לנתח, הפעם עבור הסט. שימו לב שזה סימטרי, זה יהיה בדיוק אותו דבר, רק הפוך, כן, הגג והרגיל. נכון, עכשיו אם הסט הוא 1, אז אני מתחיל מכאן. אם הסט הוא 1, זה אומר שה-Q גג הוא בוודאות 0, אז Q גג T ועוד 1 יהיה בוודאות 0, ובאותה לוגיקה בדיוק, כאן יש לי 0, ה-reset הוא 0, אז ה-Q T ועוד 1 יהיה 1, זה שני אלה. בואו נמשיך. מה קורה עכשיו כשגם בסט וגם ב-reset יש לי אפסים? אם גם בסט וגם ב-reset יש לי אפסים, אז המוצא יהיה תלוי ברגל השנייה, נכון? אנחנו יודעים שאם אחד מהם, אם נגיד סט היה 1, אז המוצא תמיד היה 0 של שער נור. אבל אם כאן יש לי 0 וגם כאן יש לי 0, אז התוצאות, המוצאים של השערים יהיו תלויים ברגל השנייה. ואז אנחנו צריכים להסתכל על Q כאן. כן? בשורות האלה שפתרנו לא הייתה משמעות ל-Q ברגע הנוכחי, ל-Q של T. כי היה לנו אחד כאן או אחד בריסט או אחד בסט, וזה אילץ את המעגל להוציא את המוצאים הללו. במקרה הזה, סט וריסט הם אפסים, אז מה שיקבע את המוצאים זה Q ברגע T, כן, לפני השינוי.
אז בואו נסתכל שנייה. נגיד ש-Q ברגע T הוא 0. אז אם Q ברגע T הוא 0, שזה כאן, זה אומר שבשער הזה, העליון, יש לי בסט 0, ברגל הזאת גם יש לי 0, ואם יש לי שער נור עם שני אפסים, המוצא יהיה 1. זה אומר ש-Q גג T ועוד 1, כן, אחרי שהכל ישתנה, הוא 1, ולכן כתבתי כאן 1. עכשיו, אם כאן יש לי 1, אני חוזר לכאן, אז יש לי 0 בריסט, זה נתון, אבל 1 ברגל הזאת, יש לי 1 בכניסה לשער, המוצא הוא 0. תמיד, נכון, שער נור, אז Q, T ועוד 1 יהיה 0. אוקיי, והכל בסדר, אז אם כאן יש לי 0, 0, 0, 1, ב-Q, T ועוד 1 גג, הכל בסדר, כן? לשורה הזאת אנחנו בסדר. הכל מסתדר. בואו נמשיך למקרה השני, יש לי 0 בסט וריסט, אבל הפעם Q שלי, כן, Q ברגע T הוא 1. אז אם הפעם כאן Q ברגע T, כן, לפני שאני מתחיל לשנות את הכניסות הוא 1, זה אומר שכאן יש לי 1. עכשיו סט מגיע שהוא 0, אבל יש לי כאן 1, אז המוצא של השער הוא 0. עוד פעם, אם כאן יש 1, כי אני מניח ש-Q ברגע T הוא 1, אז המוצא של השער הזה יהיה 0. זה אומר ש-Q גג אחרי שהשינוי מסתיים, T ועוד 1 הוא 0. כן, השינוי מסתיים, אני אומר, השעיה של השער הסתיימה והמוצא מתייצב. יש לנו כאן 0. עכשיו, אם כאן יש לנו 0, כן, ב-Q גג T ועוד 1, אז יש לי 0 כאן, 0 בריסט, ואז המוצא יהיה 1. אז QT ועוד 1 הוא 1, כותב כאן 1, התחלתי, אני מניח שהוא 1 והכל בסדר. אוקיי? אז ברגע שאני מגיע למצב יציב, אין פה שום שינויים, כל הכניסות מביאות לכל המוצאים שאני צריך, הכל טוב. יופי, אז סיימנו גם את השורות האלה. עכשיו, מה קורה כשגם סט וגם ריסט שניהם אחדים? כשגם סט וגם ריסט שניהם אחדים, אנחנו יודעים שגם המוצאים של השער בוודאות יהיו 0. אמרנו את זה כבר המון פעמים היום. זה אומר שגם Q וגם Q גג של T ועוד 1 יהיו אפסים. בסדר? עכשיו, שימו לב שלא משתמשים במצבים האלה. בהגדרה, אנחנו לא משתמשים במצבים האלה ב-SR Latch. אנחנו מוודאים ממש מבחינת החומרה שלא יגיע אחד בו זמנית ל-reset ול-set, מהסיבה שאני לא רוצה שיהיה מצב ש-Q ו-Q גג יהיו אותו ערך. אנחנו מגדירים את Q ואת Q גג תמיד אחד להיות ההופכי של השני, וזה קורה עבור כל השורות האלה בטבלה, כן? כל השורות העליונות חוץ מהשתיים האחרונות. בשתיים האחרונות אנחנו לא משתמשים כי אני לא רוצה לפגום בלוגיקה. אתם זוכרים שאמרתי כמה פעמים שלפעמים לא צריכים להפוך דברים, כי כשיש לנו איזשהו כניסה נגיד X, אנחנו אוטומטית נקבל את X גג, לדוגמה, במתנה במרכאות, אז מוצא של לץ' לדוגמה תמיד ייתן לי את המוצא ואת המוצא עם הגג. ואני צריך לוודא שזה יישמר ככה, כן? כי אחרת זה יכול לפגום לי בלוגיקה בהמשך המעגל, כשאני מצפה לערך ולנות שלו, ואני לא באמת מקבל את הנות שלו. אוקיי, אז לא משתמשים במצבים האלה. אנחנו ממש בהמשך היום נראה דגלגים שאין להם את הבעיה הזאת, ואי אפשר בכלל להכניס משהו שייצור מצב בעייתי. אבל ב-SR פליפ-פלופ, סליחה, Latch, זה עדיין לא פליפ-פלופ, ב-SR Latch אנחנו לא משתמשים בסיטואציה שבה S ו-Reset, Set ו-Reset שניהם אחד. אוקיי. אני מחזיר את זה לטבלה הרגילה, אנחנו בדרך כלל לא מציגים את Q, T ועוד 1 גג, כי אנחנו יודעים מהו, ברגע שיודעים את Q, T ועוד 1, אם אנחנו מימשנו כמו שצריך ולא משתמשים במצבים בעייתיים, שמנו פה X כי זה מצב בעייתי, 0 בסוגריים כי הוא שווה ל-0, זה לא שהמעגל מתפוצץ, פשוט לא משתמשים בזה. זאת הטבלה האופיינית, שהיא מזכירה את טבלת האמת שלנו, שאנחנו מכירים. נכון, יש לנו את הכניסות ואת המוצא. במקרה הזה אני צריך גם את Q שהוא המוצא של הזמן הקודם, אבל הוא משמש לי גם בתור הכניסה. אבל זו טבלת אמת רגילה, זאת הטבלה האופיינית, באנגלית ה-characteristic table. עכשיו, מהטבלה הזאת אפשר למצוא מיד את ממש נוסחה ל-QT ועוד 1. ואיך אנחנו מוצאים את הנוסחה הזאת? כמו שאנחנו מכירים, אנחנו רושמים את המינטרמים, כן, יש לנו מינטרם אחד כאן, שזה S גג, R גג ו-QT, ועוד
המיינטרם הזה, השורות שבהם QT ועוד אחד הוא אחד, כן? שזה S, R גג ו-QT גג, והמיינטרם השלישי זה, שזה S, R גג ו-Q של T. אני משחק איתם, כן? אני מכניס לסוגריים את QT גג ו-QT, כי אז זה שווה ל-1 ואפשר לצמצם אותו. ואז אני ממשיך לשחק עם הביטוי, כן? אני לוקח את ה-SR הזה, יחד עם ה-SR הזה ומוציא את R מהסוגריים, ממה שנשאר, משתמש במשפט הבליעה, ואני מקבל את הצורה המצומצמת ש-Q, T ועוד 1, שווה ל-R גג, QT ועוד S. זאת הנוסחה של המוצא של SR Latch. עכשיו, אפשר גם לכתוב את הטבלה האופיינית בצורה מקוצרת, במקום לרשום פה את Q של T, ואז את Q של T ועוד 1 עם אפסים ואחדות, אנחנו יכולים לרשום את Q של T ועוד 1 על ידי Q של T, ואז הטבלה מתקצרת. כן, אני לוקח עכשיו רק את הכניסות set ו-reset שלי, כן, אז יש לי 4 אופציות, 0, 0, 0, 1, 1, 0 ו-1, 1, ואני רושם את QT ועוד 1 על ידי Q של T, כן, על ידי Q הקודם. אז קודם כל אנחנו יודעים שב-1-1 אנחנו לא רושמים פה כלום, אנחנו שמים X, זה לא מצב שאנחנו עובדים איתו. שאר המצבים, בואו נראה. אז השורות בצהוב של הטבלה הגדולה הופכות להיות השורה הזאת. למה? כי תסתכלו מה קורה. כשסט וריסט שניהם אפסים, Q, T ועוד 1 הוא תמיד יהיה Q. אם זה 0 זה יהיה 0, ואם QT הוא 1 זה יהיה 1. זה אומר ש-QT ועוד 1 הוא פשוט יהיה Q של T. בשורות בסגול, כן, S וריסט, סט וריסט הם 0 ו-1. אגב, לפעמים אני אומר S ו-R ולפעמים סט וריסט, אני מתכוון אותו דבר. בסדר? כן. אז 0 ו-1, 0 ו-1, סט וריסט הם 0 ו-1. תראו שלא משנה מה הערך של Q של T, כן, QT ועוד 1, תמיד 0. כאן הוא 0. בגלל זה, אגב, קוראים לכניסה הזאת reset, כי כשהreset עולה ל-1, לא משנה מה היה Q של T ועוד 1, יהיה תמיד 0. עכשיו, בירוק זה סימטרי, זה אותו דבר עבר, והוא set. אם set הוא 1, והreset הוא 0, אז גם לא משנה מה היה Q של T, Q של T ועוד 1 יהיה 1. בסדר? קוראים לכניסה הזאת set, כן, כי אנחנו עושים set, זה הפוך מ-reset, כאילו. אם הסט הוא 1, אז Q של T ועוד 1 הוא יהיה 1, לא משנה מה היה Q. ובתחילת הסברנו, אנחנו לא משתמשים בזה, Q, T ועוד 1 יהיה תמיד 0, אבל זה מצב שהוא לא שמיש. בגלל זה יש פה את ה-X הזה. עכשיו, מהטבלה האופיינית, אפשר לפעמים גם להיעזר במשוואה האופיינית, המשוואה האופיינית זה המשוואה של טבלת האמת, זה האופיינית. אנחנו נמצא את טבלת הערעור, מוצאים את טבלת הערעור בצורה ידנית, בסדר? זה לא מסובך, נעשה את זה עכשיו. אני אומר כבר עכשיו, אני חוזר על מה שאמרנו לפני כמה דקות, אנחנו נשתמש בטבלת הערעור כשנרצה לתכנן מעגלים, או ליצור מעגלים חדשים, כן? זה הבדל שהוא קצת, אולי ניואנסי, אבל הוא די חשוב. הטבלה האופיינית היא כזאת, כמו טבלות אמת שאנחנו רגילים. יש לנו את הכניסות בצד אחד, ואת המוצא בצד השני. טבלת הערעור היא אחרת, טבלת הערעור היא הפוכה. יש לנו את המוצא הקודם, את המוצא הבא, כן, המוצא בזמן T, את המוצא בזמן T ועוד 1, והשאלה היא, מה הכניסות צריכות להיות, set וריסט במקרה הזה, בשביל שבהינתן שיש לי את המוצא 0, הוא יהפוך להיות, או יישאר 0, או בשורה השנייה, המוצא שלי עכשיו הוא 0, מה אני צריך להכניס ל-latch בשביל שמוצא שעכשיו הוא 0, יהיה 1 ב-T ועוד 1, כן, בזמן הבא. אז איך אנחנו מוצאים את הטבלה הזאת? פשוט מסתכלים על הטבלה האופיינית, וצריכים להעתיק הפוך את הערכים. בואו נראה את השורה הראשונה. אני מסתכל על כל המקרים שבהם QT הוא 0 ו-QT ועוד 1 הוא 0. יש לי את שתי השורות האלה, זה שתי השורות וזה קורה. בסדר? השורה הראשונה והשורה השלישית. בשתי השורות האלה,
אנחנו רואים שהסט הוא 0, לכן אני כותב כאן 0. אבל אנחנו רואים בשתי השורות האלה שבשורה אחת הריסט הוא 0, ובשורה השנייה הריסט הוא 1. מה זה אומר לי? זה אומר לי שזה לא משנה מה יהיה הריסט שלי. כן? מספיק שה-S הוא 0, סבבה. אני יודע שאם ה-Q של T הוא 0, אז גם QT ועוד 1 יהיה 0. ולכן כאן אני כותב don't care. כן, ה-don't care הזה הגיע, בגלל שכאן אנחנו רואים שבריסט בדיוק באותה תוצאה שאני רוצה. פעם אחת ריסט הוא 0, פעם אחת ריסט הוא 1, אני מקבל את אותה תוצאה. Q של T הוא 0, ו-Q של T ועוד 1 יהיה 0 בזמן הבא. כן, QT ועוד 1 זה ה-Q בזמן הבא. זאת השורה הראשונה. בואו נמשיך לשורה השנייה. אז בשורה השנייה אנחנו מחפשים את כל המצבים כאן, בטבלה האופיינית, שבהם Q ב-T הוא 0 ו-QT ועוד 1 הוא 1. כן? המוצא Q עכשיו הוא 0 ואני רוצה שהוא יהפוך להיות בזמן T ועוד 1, 1. יש רק שורה אחת כזאת, ובשורה הזאת set הוא 1 ו-reset הוא 0. אז אני כותב כאן 1 ו-0. בסדר? נמשיך. עכשיו אני מחפש את כל המקרים בטבלה הזאת שבהם Q הוא 1, Q של T הוא 1, ו-Q של T ועוד 1, Q בזמן הבא, יהיה 0. יש לי שורה אחת כזאת, ובשורה הזאת set הוא 0, reset הוא 1, אז אני כותב כאן 0 ו-1. במקרה האחרון שלנו, המקרה האחרון שלנו זה המקרה ש-Q של T כרגע הוא 1, ואני רוצה שבזמן הבא הוא יישאר 1. Q של T ועוד 1 יישאר 1. בסדר? אני מחפש את השורות האלה בטבלה, כן? Q של T הוא 1, ואני רוצה ש-Q של T ועוד 1 גם יישאר 1. יש שתי שורות כאלה, וכאן אנחנו רואים שה-reset הוא 0 בשני המקרים, אז אני כותב בו ה-reset 0, אבל ה-set הוא פעם אחת 0 ופעם אחת 1. אז בדיוק כמו שקרה לנו בשורה הראשונה, זה אומר ש-don't care, לא אכפת לי מה ה-set, זה לא מה שיקבע. כל פעם שיש לי מצב שה-reset הוא 0 ו-Q של T הוא 1, זה אומר ש-Q של T ועוד 1 יהיה 1, גם אם set הוא 0 וגם אם set הוא 1. לכן יש פה don't care בסט. אוקיי, עכשיו שימו לב, ניתן לתכנן latch עם כניסת enable. זוכרים שדיברנו על enable בחלק הראשון, שדיברנו על דיקודרים, בצורה מאוד דומה. אני לוקח את הכניסות שלי, R ו-S במקרה הזה, ואני משרשר אותן לא ישירות לתוך השערי נור שלי, אלא דרך שער end עם כניסת enable. וכך אני יכול לשלוט מתי אני יכול לגרום ל-latch הזה להתייחס ל-S ול-R ומתי לא. עכשיו, למה זה עובד? כי תראו, אם ה-enable הוא 1, כשיש לי end שרגל אחת היא 1, אז מה שיש ברגל השנייה שלו יהיה במוצא. נכון? כי 1 כפול S יהיה לי S. אותו דבר עם R. 1 כפול R זה R. ואז מה שיש ב-S וב-R יגיע לנורים האלה, ולפי טבלה אופיינית ישנה את המוצאים שלי בהתאם. אבל מה קורה אם ה-enable הוא 0? אם ה-enable הוא 0, כן, אז לא משנה מה S ו-R. אם ה-enable הוא 0, המוצאים של שני האנדים האלה יהיו 0. יהיה לי 0 כאן ו-0 כאן. וראינו כבר שאם S ו-R שניהם אפסים, אז מה שיקרה לנור הזה, זה לא ישנה את Q ו-Q גג. מה ש-Q ו-Q גג היו, הם יישארו אותו דבר. אפשר לראות את זה, תעברו שקף אחד אחורה, או 2 דקות אחורה בשקפים בווידאו ותראו את זה. אני פשוט לא יכול לעבור אחורה באמצע הקלטה, סורי. בסדר? אז אני חוזר, אם ה-enable הוא 0, אז יש לי כאן 0 וכאן 0, והמשמעות היא שלא משנה מה S ו-R, מה אני עושה איתם, ה-latch הזה לא ישנה את הערכים שלו. Q יישאר Q, Q גג יישאר Q גג. ככה אני בעצם חוסם אפשרות לכתוב ל-latch הזה, בסדר? וככה אני יכול לשלוט על ה-latch באיזה שלב אני כותב, כתבתי משהו ואז אני מוריד את ה-enable ל-0, אני מפסיק לכתוב, מה שיש פה נשמר לתמיד, עד שאני מעלה עוד פעם את ה-enable בשביל לכתוב מחדש. בסדר? לסוג כזה של latch קוראים gated latch, וזה השלב הראשון לקראת העבודה עם שעון, ששוב, ואז זה יהפוך להיות פליפ-פלופ, נדבר על זה בהרצאה הבאה, אפילו אפשר להגיד שהדבר הזה זה סוג מאוד מאוד בסיסי של פליפ-פלופ, כי אני יכול ל-enable לחבר עוד שעון, אבל שוב, אני רק עושה טיזרים, נדבר על זה בפעם הבאה. אוקיי. D-Latch. אז דיברנו על ה-SR Latch, ניתחנו אותו לעומק,
זה הלאץ' הכי בסיסי, הראשון שהמציאו, וראינו שיש איתו בעיה אחת, הבעיה העיקרית שאני לא רוצה ש-S ו-R יקבלו שניהם בו זמנית, כי אז המוצאים יהיו 0 ו-0 וזה הורס לי את כל הלוגיקה של מוצא והגג של המוצא, Q ו-Q גג. יש כמה דרכים לפתור את זה, אחת הדרכים זה עם D-Latch. מה זה D-Latch? D-Latch זה דלגלג מסוג D, D מהמילה דאטה, הוא הדלגלג אולי הכי מפורסם, משתמשים בו בהמון דברים, לא רוצה להגיד כמעט בהכל, אבל בהמון דברים, והוא מבוסס בפנים על ה-SR Latch, כן, זה ה-SR Latch שלנו, וכמו שאני אמרתי, הרעיון הוא לוודא ש-S ו-R אף פעם לא יהיו אחד-אחד. אז מה עושים? לוקחים את ה-D, שזאת עכשיו הכניסה שלי, מחברים את זה לסט ישירות, ועם מהפך לריסט. וככה אני מוודא תמיד שבסט יהיה 1 ובריסט 0, או שבסט יהיה 0 ובריסט 1. אוקיי? כפונקציה של D, כן? D קובעת מיד את סט וריסט, וזה מה ששולט לי על הלאץ' הזה. עכשיו, ברור שזה קצת בעייתי מהבחינה הזאת שאני לא יכול להכניס, כמו שאמרנו לפני רגע, 0 ו-0 לסט וריסט, בשביל לשמור על מה שיש לי כאן. כן? כאן כל הזמן, ברגע ש-D משתנה, אז מיד Q ו-Q גג משתנים. אני לא יכול שגם סט וגם ריסט יהיו שניהם אפסים, ואז הלאץ' שומר על הערכים שלו בלי לשנות כלום. אבל את זה אפשר לעשות לדוגמה עם כניסת enable. בסדר? אז דוגמה אפשר לעשות עם כניסת enable. עכשיו, הטבלה האפיינית היא די פשוטה, אנחנו מתבססים על הטבלה של הסט וריסט, כתבתי את זה פה בסוגריים, כי הכניסות האלה בפנים, אין לי באמת גישה אליהם, כשיש לי קופסה שהיא D-Latch, כן, יהיה לי רק את הכניסת D, אבל כתבתי את זה כאן בשביל שנוכל לראות מה קורה. אז הטבלה האפיינית, אם D הוא 0, כן, זה אומר בוודאות שהסט הוא 0 והריסט הוא 1. עכשיו, לא משנה מה Q היה, אנחנו יודעים שאם הסט הוא 0 והריסט הוא 1, ריסט 1 מאפס לנו את המוצא Q ל-0, כן, אז זה אומר שה-QT ועוד 1 תמיד יהיה 0, לא משנה מה QT היה. ואם ה-D הוא 1, אז סט יהיה 1, ריסט יהיה 0, ואם הסט הוא 1, אז ראינו כבר, והריסט הוא 0, כן, ראינו שלא משנה מה ה-Q, T, אז QT ועוד 1 יהיה 1, אנחנו עושים פעולת סט, נכון? כשסט שווה 1 זה פעולת סט. ואז באמת לא משנה אם Q של T הוא 0 או 1, QT ועוד 1 יהיה 1. בסדר? עכשיו, הטבלה המקוצרת, הטבלה האפיינית המקוצרת, עושים את זה בדיוק באותה דרך שעשינו את הטבלה עבור SR Latch. אנחנו מקבלים שכש-D הוא 0, כן, זאת השורה הזאת, אז לא משנה מה יהיה Q של T, הוא יכול להיות 0, יכול להיות 1, Q של T ועוד 1 תמיד יהיה 0. אז כאן זה 0, ולכן כאן יש לי don't care, כי לא משנה לי מה Q של T. שניהם מופיעים כאן, 0 ו-1. כש-D שווה 1, אז Q של T ועוד 1 תמיד יהיה 1, כן, זה מופיע כאן, ועוד פעם לא משנה מה יהיה Q של T. אם הוא 0 או אם הוא 1 זה לא משנה, לכן יש כאן don't care. והנוסחה, כן, QT ועוד 1 שווה ל-D. אנחנו מקבלים את זה מהטבלה הזאת. זה פשוט, כן, יש לנו D ו-Q של T ועוד 1, Q של T ועוד 1 שווה פשוט ל-D. או אם אני רוצה לעשות את זה גם עם Q של T, אני יכול לעשות את זה, אבל אז אני אקבל D, המינימום הראשון יהיה D כפול Q של T גג, ועוד D כפול Q של T, ואז שמים את הסוגריים, כמו שראינו ב-SR, זה מצטמצם ונשארים רק עם D. אז זאת היא הנוסחה האופיינית של D-Latch. ראינו את הטבלות האלה, כתבתי אותן כאן מחדש, ציירתי את הדגלג כאן למעלה. בשביל שנוכל לראות את טבלת העירור. אז אני מזכיר, טבלת העירור, אנחנו רושמים את הכניסה הנוכחית, Q של T, את הכניסה בזמן הבא, QT ועוד 1, ומסתכלים על הטבלה, ובודקים מה יהיה כניסה בשביל לגרום לזה לקרות, בשביל לגרום למצב הזה לקרות, לשינוי הזה. אז נתחיל עם הצהוב כאן. אם Q של T הוא 0 ו-QT ועוד 1 הוא 0, כן, זאת השורה הצהובה כאן, זה אומר ש-D הוא 0. יש לי רק שורה אחת כזאת, אז D הוא 0. אם Q של T הוא 0 ו-Q של T ועוד 1 הוא 1, כן, זאת השורה הסגולה, אז D הוא 1, אז אני רושם כאן 1. אותו דבר עם השורה
ירוקה עם Q של T הוא 1 ו-QT ועוד 1 הוא 0, וכאן D הוא 0, רשמתי 0, ואם Q של T ו-Q של T ועוד 1 שניהם 1', כן, אז D הוא 1, אז רשמתי כאן את ה-1. זו טבלת הערעור של ה-D-Latch. זה ה-Latch השני שראינו. כמו שאמרתי, זה קצת מטופש כי אנחנו לא יכולים לשמור על הערך, אבל אנחנו נראה איך משתמשים ב-Enable או בשעון בהמשך. אז שעון נדבר עליו בפעם הבאה. Enable, ציירתי פה את הציור רק בשביל שתראו שזה בדיוק כמו ה-SR עם Enable, כן? אתם זוכרים? זה היה ה-SR עם Enable שלנו, כן? עם שני שערי end, אז פשוט הוספתי לכאן הפעם את D. במקום ה-set וה-reset, עשיתי את אותו חיבור של D עם המהפך, ואני מקבל D-Latch עם כניסת Enable, שזה gated D-Latch. בסדר? אנחנו שוב נדבר איך עובדים עם Enable בהרצאה הבאה, אז לא לדאוג בינתיים, רק תדעו שזה קיים. לגלג נוסף, ה-T-Latch. אז אנחנו מתחילים להתקדם לאט לאט נקרא לזה סיבוכיות ה-Latching שלנו. כי אני אומר בעברית לגלג, סליחה, לגלג זה פליפ פלופ, סליחה, נועלן. אז נועלן מסוג T. התחלנו עם SR, אחרי זה ראינו את D, ועכשיו אנחנו רואים את T. אז D מתבסס על ה-SR, ובצורה דומה ה-T מתבסס על ה-D. כן? זה ה-D שלנו. לקחתי את הגרסה ה-gated, אבל זה לא משנה למהות. יש לנו את הכניסה D, ושני מוצאים Q ו-Q גג. אז זה ה-T. ה-Latch מסוג T, כן? אני לוקח את הכניסה שלי, ואני לא ישר מחבר אותה לסט ואז מהפך לריסט, אני עושה קודם כל קסור בין הכניסה עם המוצא Q. מה הדבר הזה עושה? הדבר הזה גורם לטוגל, שזה היפוך. בגלל זה, מכאן מגיע האות T ל-T-Latch, כן? זה גורם לטוגל. איך זה גורם לטוגל? בואו נראה. שער קסור, תזכורת. לא יודע למה הטבלה הזו מופיעה כאן, זה לא אמור להיות כאן, זה שער קסור, כן? אז ככה. שער קסור מוציא אחד עם שתי הרגליים שלו שונות. בסדר? והוא מוציא 0 עם שתי הכניסות שלו, שתי הרגליים, שתי הכניסות, הוא מוציא 0 עם שתי הכניסות שלו זהות. אז מה קורה כאן? אם T הוא 0, ו-QT הוא 0, זה זהה, נכון? אז D יהיה 0. בסדר? ואם D הוא 0, אז מה Q ועוד T? אנחנו ראינו את זה מהטבלה בשקף הקודם, לפני כמה שקפים. אם D הוא 0, אז QT ועוד 1, QT ועוד 1, יהיה גם 0. נמשיך. מה קורה אם T הוא 0, אבל QT הוא 1? אם T הוא 0, כן, כאן יש לי 0, ו-Q של T הוא 1, אז יש לי שער קסור שרגל אחת היא 0, רגל אחת היא 1, אז המוצא שלו יהיה 1. זה אומר ש-D הוא 1, וראינו שאם D 1, אז זה אומר שגם QT ועוד 1 יהיה 1, כי QT ועוד 1 הוא שווה ל-D. בחלק הזה שזה בעצם, אם מעיפים את השער הזה, D-Latch. בסדר? 1 ו-1. עכשיו, מה קורה אם T שווה ל-1 ו-Q של T שווה ל-0? אם T שווה ל-1 ו-Q של T שווה ל-0, אז זה שער קסור עם כניסות שונות, עם רגליים שונות, ולכן D יהיה שווה ל-1. ואם D שווה ל-1, ראינו ש-QT ועוד 1 יהיה שווה ל-1, זה בדיוק מה שיש פה למעלה. בסדר? והמקרה האחרון, אם T שווה ל-1, וגם Q של T שווה ל-1, אז עוד פעם שער קסור עם כניסות רגליים זהות הפעם, אז D יהיה 0, שער קסור. יש לנו 0 ו-0. בסדר? אז מה קיבלנו כאן? קיבלנו פעולת טוגל, שימו לב, כש-T שווה ל-0, שום דבר לא משתנה, מה שהיה 0 נשאר 0, כן? אם Q של T הוא 0, אז Q של T ועוד 1 הוא 0. אם Q של T הוא 1, אז Q של T ועוד 1 הוא 1. אבל אם T הוא 1,
אז אנחנו מקבלים פעולת טוגל. אם Q של T הוא 0 ו-T שווה ל-1, אז Q של T ועוד 1, יתחלף ל-1. ואם Q של T הוא 1, אז Q של T ועוד 1 יתחלף ל-0. ביצענו טוגל. טוגל זה היפוך, הפיכה של המוצא, כש-T שווה ל-1. עכשיו, זאת הטבלה האופיינית. הטבלה האופיינית המקוצרת, כן? היא פשוט אם T שווה ל-0, אז מקבלים את Q של T, אם T שווה ל-1, מקבלים את Q גג של T. זאת הנוסחה, כן? שוב, לפי הטבלה הזאת בעצם, אז נעשה את הנוסחה, זה יותר קל, זה בדיוק שער כסור, נכון? 0, 1, 1, 0 זה שער כסור, כשהכניסות הן T ו-Q של T. בסדר? אז Q של T ועוד 1 שווה ל-T כסור Q של T. עכשיו, משתמשים בתגלגים האלה בשביל לייצר מונים, זה תגלג מאוד נפוץ לייצר מונה, מונה זה כמו סטופר בינארי, על זה אנחנו נדבר בהרצאה 8 בשבוע הבא גם כן. טבלת הערעור, כן? שימו לב, אנחנו תמיד הולכים באותו מתכון, כשיש לנו לץ' חדש, אנחנו קודם כל מנתחים את המעגל, ממנו מקבלים את הטבלה האופיינית, מציירים את הטבלה המקוצרת, או מהטבלה האופיינית או מהמקוצרת, מה שנוח, מוצאים את הנוסחה האופיינית, ואז את טבלת הערעור, שטבלת הערעור, אני עוד פעם מזכיר, אנחנו רושמים את הכניסה הנוכחית, Q של T, את הכניסה בזמן הבא, Q של T ועוד 1, ומחפשים מה הם המוצאים, לא הכניסות, את המוצא Q של T, את המוצא Q של T ועוד 1, ומחפשים מה הכניסה שתגרום למוצאים הבאים, זאת אומרת Q, T ועוד 1, לקרות בהינתן שזה המוצא בזמן הנוכחי. אז איך הגענו לטבלה הזאת הפעם? בדיוק באותה צורה. נתחיל עם הצהוב, אני מחפש את כל השורות בטבלה האופיינית שבהן Q של T הוא 0 ו-Q של T ועוד 1 הוא 0 גם כן, שזאת השורה הזאת כאן, ואנחנו רואים ש-T הוא 0 בשבילה, 0. כן? עכשיו, 0, 1 בירוק, 0, 1, T הוא 1, 1 ו-0, זה השורה התחלת, 1 ו-0, T הוא גם 1, 1 ו-1 ו-1, זה השורה הסגולה, 1, 1, T הוא 0. זאת טבלת הערעור. וזה ה-T-latch. כן, עכשיו כמו שאמרתי, דלגג מסוג T מאוד נפוץ בשימוש במונים, ונראה את זה בשבוע הבא. JK-latch, הדלגג האחרון שנראה היום. מה זה JK-latch? אנחנו חוזרים בחזרה ל-SR פליפ-פלופ שלנו. התחלנו מה-SR פליפ-פלופ, לפני כבר כמעט 40 דקות בסרטון, וראינו שיש בעיה עם ה-SR פליפ-פלופ שאני לא יכול שגם S וגם R שניהם יהיו אחדים, כי זה פוגם בלוגיקה. אפשר לפתור את זה על ידי הוספה של D, ואז אני מוודא ש-S ו-R תמיד הופכים, אבל זה לא תמיד טוב, כי לפעמים אני לא רוצה כניסת enable, או שאני בנוסף לכניסת enable רוצה לוודא שאני יכול לשמור על ה-Q וה-Q גג ולא לשנות אותם כל הזמן, וב-SR latch, אני כל פעם מתבלבל, אני מתנצל, אבל זה כמעט אותו דבר, latch ופליפ-פלופ. ב-SR latch מבצעים את השמירת מצב הזה על ידי הכנסה של 0 ו-0 לסט ול-reset, ואי אפשר לעשות את זה עם D פליפ-פלופ, או D latch. כן. T-latch מתבסס על ה-D, ואנחנו רק יכולים להחליף, לעשות כל הזמן טוגל. אבל אני רוצה בכל זאת שיהיה לי פליפ-פלופ או latch, כן, שהוא דומה ל-SR, יש לי שתי כניסות, אבל שלא תהיה לי סכנה של מצב בעייתי, כמו אם גם ל-S וגם ל-R יש אחדים לשניהם, ואז המוצא הוא לא כמו המוצא הגג. וכאן מגיע JK-latch, בסדר? ה-JK-latch הוא, כן, הוא מבוסס על SR, אבל פותר את הבעיה הזאת. הרעיון הוא לשלב בין T ל-SR, בסדר? איך משלבים בין T ל-SR? זאת טבלת האמת האופיינית, טבלת האמת זאת הטבלה האופיינית של SR latch. שימו לב שברגע שאני עוד רגע נייצר את ה-J וה-K, אז קוראים לזה J במקום S ו-K במקום R. J לוקח את המקום או את התפקיד של הסט, ו-K לוקח את התפקיד של ה-R. אני רוצה לדעת מה אני צריך להכניס ב-J וב-K בשביל שא', ה-latch הזה יתנהג באותה צורה
כמו הטבלה האופיינית של ה-SR במצבים התקפים, אבל בשני המצבים הללו, כן, אני לא רוצה להגיד אל תכניס אותם, אני אומר יכול להיות שמי שמשתמש במעגל לא שומע בקולי וכן משתמש במצבים האלה, שגם ה-J וגם ה-K שניהם אחדים, ובמקרה כזה אני רוצה להתנהג כמו דגלג מסוג, או לץ' מסוג T, בסדר? לעשות טוגל. אז טבלה אופיינית של JK לץ' תראה ככה, החלק השש שורות הראשונות שלה זהה לחלוטין ל-SR לץ', אבל שתי השורות האחרונות שלה, במקום שזה יהיה מצב לא מוגדר, מצב שלא משתמשים בו, אני אומר בסדר. כש-J ו-K שניהם אחדים, אם Q בזמן T הוא 0, אז QT ועוד 1 תהפוך אותו, שיהיה 1. ואם Q של T בזמן T, כן, הוא 1, אז QT ועוד 1, Q בזמן הבא, יהיה 0. אני עושה טוגל, אני הופך את Q של T. כש-J ו-K שניהם אחדים. זה הרעיון של ה-JK. עכשיו בואו נראה איך מממשים לץ' כזה. זאת פעם ראשונה שאנחנו מתכננים מעגל. בסדר? מה אנחנו עושים כאן? אז ככה, השיטה של לתכנן מעגל שמבוסס על לצ'ים. זוכרים שדיברנו על טבלת הערעור שנועדה לתכנון, אז הנה זה הגיע. אנחנו לוקחים את טבלת הערעור של ה-SR לץ' שלנו, ובעזרתה אנחנו אומרים, אוקיי, איך אני מייצר את ה-JK לץ' שלי? איך אנחנו עושים את זה? שלב ראשון, שימו לב, אני לוקח את הטבלה האופיינית של המעגל החדש שאני מעוניין בו, שזה מעגל מסוג JK, כרגע הגדרנו אותה. הדבר הזה מוגדר, הוא נתון לי. אומרים לי, זאת הטבלה שלך, אני רוצה, זה הרכיב שעכשיו אני רוצה שתייצר. כן? JK לץ', אלה הכניסות, זה מה שאני רוצה שיקרה למוצאים, בהצלחה. אני אומר, אוקיי, זאת הדרישה שלי. איך אני עושה את זה? אומרים לי, תשתמש ב-SR לץ'. אז אני אומר, סבבה. יש לי את הטבלת הערעור של SR, בוא נשתמש בה. אני מוסיף לכאן את set ו-reset. אני מוסיף לטבלה האופיינית של הרכיב החדש שקיבלתי, שאני רוצה לתכנן אותו. כן? קיבלתי את הנתונים שלו, תעשה שהוא יעבוד ככה. אני מוסיף את הכניסות של הרכיב המקורי, שאיתו אני משתמש בו לתכנן, או איתו אני מתכנן את המעגל החדש. ועכשיו אני ממלא את הטבלה הזאת בהתאם לטבלת הערעור. אני מזכיר, התפקיד של טבלת הערעור הוא חשוב, כי הוא אומר, בהינתן שהכניסה שלך Q של T היא ככה, מה אתה צריך לעשות בשביל שהכניסה ב-T ועוד 1 תהיה ערך כלשהו. כן, אם עכשיו הכניסה היא 0, ואני רוצה שתישאר 0, זה מה שאתה צריך לעשות. אם הכניסה היא 0, המוצא, אם המוצא Q הוא 0, ואני רוצה שהמוצא ב-T ועוד 1 יהיה 0, זה מה שאני צריך לעשות. אם המוצא Q של T הוא 0, ואני רוצה שהמוצא QT ועוד 1 יהיה 1, זה מה שאני צריך לעשות. כן, להכניס את הסט והריסט האלה, הנכונים. נשתמש בזה בשביל להשלים את החסר פה, את הסט והריסט כאן. אז בואו נלך לפי השורות. בהתחלה אנחנו מחפשים, כן, נלך לפי טבלת הערעור, את כל המצבים שבהם Q של T הוא 0, המוצא ברגע T הוא 0, והמוצא ב-T ועוד 1 הוא גם 0. יש לי שתי שורות כאלה. שתי השורות האלה, בשביל לעשות את הפעולה הזאת על ידי set ו-reset, אני רואה ש-S צריך להיות 0 ו-reset D. אני רושם כאן 0 ו-D. D don't care. כן? נמשיך. 1 ו-1. יש לי כאן שתי שורות של 1 ו-1, זה אומר שהמוצא Q ברגע T הוא 1, ואני רוצה שהוא יישאר 1 ב-QT ועוד 1. כן? אז אני הולך לכאן, ואני רואה שבשביל לעשות את זה, אני צריך ש-set תהיה don't care ו-reset 0. אז אני רושם don't care ו-0. הלאה. 0, 0 כבר עשינו, נכון? כי זה אותו דבר כמו כאן. 1 ו-0. 1 ו-0 אני רוצה לא רוצה, Q, בהינתן מצב שהמוצא Q של T הוא 1, ואני רוצה שהוא יהפוך להיות 0 ב-QT ועוד 1, בזמן T ועוד 1. יש לי שתי שורות כאלה גם כן, ואני הולך לטבלת הערעור, ואני רואה שסט במקרה הזה צריך להיות 0 ו-reset 1. אני רושם כאן 0 ו-1. המקרה האחרון שאני מטפל בו, בשביל להשלים את הטבלה, זה ש-Q של T, המוצא במצב הנוכחי הוא 0, ואני רוצה שהוא יהפוך להיות 1 ב-T ועוד 1. כן?
אז 0, 1, אני רואה שסט צריך להיות 1 וריסט 0, רשמתי פה 1 ו-0. זאת הטבלה האופיינית של ה-JK. ומהטבלה האופיינית, זהו, אני יכול למצוא את ה-JK שלי. איך אני מוצא אותם? מאוד פשוט. אני מתייחס לסט ולריסט בתור הפונקציות שלי, כן? ו-J ו-K ו-Q הם הכניסות. אני מתייחס אליהם כמו אל הכניסות, ומצייר מפת קרנו. או סתם עושה אינטרמים, כן? זה לא משנה. בסדר? אז הנה, זאת המפת קרנו של סט. בסדר? הכנסתי את הערכים לכאן. Don't care אני מכניס בתור Don't care. וזאת המפת קרנו של הריסט שלי, כן? שהכניסות המשתנים זה J, K ו-Q של T. גם Don't care אני מכניס בתור Don't care. עכשיו, במפות קרנו האלה, בואו נמצא את הביטויים. אז כאן יש לי קבוצה אחת שאני לוקח, כאן קבוצה אחת שאני לוקח, ה-Don't care הם כאן עדיף שהם יהיו אפסים. ואלה הפונקציות שלי. set שווה ל-JQ גג של T, כן? והריסט שווה ל-KQ של T. עשינו את זה 200,000 פעם, פשוט עכשיו אנחנו עושים את זה על ערכים של set וריסט. בנוסף, אני גם רוצה למצוא את הנוסחה הבוליאנית ל-Q של T ועוד 1, כי זאת תהיה הנוסחה האופיינית של ה-JK latch, נכון? ראינו את הנוסחה האופיינית או המשוואה האופיינית, כן? זה אותו דבר, משוואה, נוסחה. את המשוואה האופיינית של כל ה-latchים עד עכשיו, צריכים גם למצוא את המשוואה האופיינית של JK latch, גם נעשה את זה כבר שיש לי טבלה אופיינית, לפי מפת קרנו, אפשר שוב לעשות את זה עם המינטרמים, אבל זה יהיה יותר מהיר עם מפת קרנו, כן? אז עוד פעם, אני לוקח את המפת קרנו, JK ו-Q של T הם המשתנים שלי, Q, T ועוד 1, זה הפונקציה שמעניין אותי למצוא, אני רושם את האחדים כאן, לפי המקום שלהם, ויש לי כאן שתי קבוצות במקרה הזה, שמייצרות לי את המשוואה האופיינית, Q של T ועוד 1 של JK latch, יהיה שווה ל-JQ גג בזמן T, ועוד K גג של Q של T. K גג כפול Q של T. בסדר? זאת המשוואה האופיינית. אז הדבר האחרון שנשאר לי עכשיו זה שנראה איך ה-JK latch הזה ממומש. אז אני לוקח את ה-SR latch שלי, ואני בסך הכל צריך לוודא שלכניסה set יגיע מה שמצאנו לפני שני שקפים, JQ של T גג, נכון? זה מה שסט שווה, זה מה שמצאנו, ושבריסט יהיה K כפול Q של T. איך אני עושה את זה? לא בעיה. אני לוקח את הרכיב SR latch הזה, מוסיף שני שערי end כאן, ומחבר לכאן את Q לשער התחתון, ולשער העליון אני מחבר את Q גג. ואז הסט הופך להיות J כפול Q גג, נכון? של T, כי זה Q גג של T, והריסט הופך להיות K, שזאת הכניסה שאני מכניס לכאן, כפול Q של T. וזהו, יצרנו JK latch. אז עכשיו ראינו גם איך מייצרים דלגלג. אנחנו בפעם הבאה נראה איך משתמשים בדלגלגים, או לצ'ים, סליחה, אני כל פעם מתבלבל, כי זה כמעט אותו דבר, נראה את זה בהרצאה הבאה, אני לא רוצה עכשיו סתם להעמיס. איך משתמשים בדלגלגים או בלצ'ים האלה לעשות דברים מתוחכמים יותר. וכמובן, אני מזכיר למעגל הספציפי הזה, כבר מצאנו גם את הטבלה האופיינית, וגם את המשוואה האופיינית. זאת המשוואה האופיינית. וכמובן אפשר להוסיף כניסת enable, לעשות gated latch, אבל אנחנו נראה את זה כבר בפעם הבאה. אז זהו. סיימנו את השבוע השביעי. בחלק הראשון למדנו על דיקודרים ואינקודרים. בחלק השני למדנו מודולים שהם יותר מתוחכמים. פעם ראשונה אנחנו מתחילים לעבוד עם זיכרון. מעגלים שיש להם חיבור של המוצאים לכניסות. בגלל זה אני כל פעם מתבלבל שאני אומר מוצא וכניסה, כן? כי זה מחובר אחד לשני. וככה אנחנו יכולים להתחיל לשמור דברים. אז בשבוע הבא אנחנו נראה איך אנחנו משתמשים בלצ'ים, הופכים אותם קודם כל לפליפ פלופים ממש, שנראה שזה מאוד מאוד דומה, ובפליפ פלופים האלה נוכל ממש להשתמש או בשביל לשמור דברים, או בשביל לעשות כל מיני פעולות הרבה יותר מתוחכמות, כמו לספור בצורה בינארית,
ובהמשך גם דברים עוד יותר מסובכים ומעניינים. אז זהו, תודה רבה ולהתראות.